שלום, ברוכים הבאים לסרטון של רינדו זירו. האמת שלי זה גם, שימו לב, אני הולך לנהוג על פיצה ולהעביר אותו הלב, אוקיי. אז בואו נתחיל לסרטון. אוקיי, אני מתחיל. אני עובד להיות פיצה, ייי. הצד הראשון, להעביר פיצות. מה זה הגברת האלה? טוב, בסדר, מה אתה חופר על זה? הבנו על זה עוד שלך. הבנו. אוקיי, יש פה זמן לתקשור. בואנה, איך הוא מסתכל עליי? בואנה, אני הולך להיות שריע. אוקיי, זמן לתקשור. יאללה, מין פיצה, בואנה, מין פיצה. היי, אל תהולך כשאתה חושב. הנה הפיצה. אני אעשית את זה עבודה קבעה. אני אקבל קידום עלק. סליחה. טוב, אז אני מקווה שנהנתם. אז תאכלו פיצות, אז יאללה ביי. וזה היה הסרטון.